חושב לפתוח חברה? דבר ראשון עליך לקפוץ לרואה חשבון ולמלא את המסמכים הרצויים. מלא את המסמכים בבקשה. גם את אלו וגם את אלו. ואז עליך לקפוץ לבנק. הבאת את המסמכים? משם אתה קופץ לעורך דין, לדואר ואחר כך לרואה חשבון. ואז אתה קופץ למס הכנסה, חזרה לבנק, למען, חזרה לבנק, למען, לרואה חשבון, שוב לדואר. אז אם אתה לא צפרדע, בוא לחברה בקליק. חברה בקליק היא פלטפורמה אינטרנטית חכמה המאפשרת לך להקים חברה בצורה פשוטה ומהירה. המערכת תבצע עבורך את הבדיקות ברשם החברות, תדאג לפתוח לך חשבון בנק עסקי, ואפילו תיצור עבורך הסכם מייסדים בין כמה שותפים. כן כן, הסכם מייסדים. בקיצור, כל מה שצריך בכדי לפתוח חברה בזריזות וביעילות. והכל במחיר משתלם במיוחד, בלי בירוקרטיה, בלי כאבי ראש. חברה בקליק, חברות מתחילות כאן.